לשמור עליי. בחיים, בחיים שאני צריך להיות אחראי על עצמי, אני בקושי יכול לקחת אחריות על עצמי ועל המשפחה, להטיל את זה על הכלב. אחד האחריות הראשוניות, שהנה כלב נמצא בחשש, במתח מסוים. כל מה שקורה בבית לאחר מכן, תלוי באמת בכלב וביחסים הפנימיים. אז זה שיתוף פעולה אחד, שהכלב, כל מה שמעניין אותו זה לשמור על הטריטוריה. אוו, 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 אני מודיע לסכנה, אני רק מדבר על סוג נביחה אחת, כן? יש עוד עשרות שיהיה נביחות או קולות. אבל פה אתם רואים שיתוף פעולה, שהכלב נמצא בבית, עכשיו הוא מתחיל להניע את הבעלים, בעצם הוא ישן כל היום. מה שקורה בדרך כלל בבוקר מתעוררים הבעלים, יש כמה שיאי התרגשות לכלב בחיי היום יום בבית, ואחד מהשיאים זה התעוררות בבוקר. הבית מתעורר, יש התנהלות, אם אנחנו מדברים על סימנים מקדימים, רמז מופכים ומקדים, הכלב יודע הרי מה הולך להיות, ויש איזושהי רוטינה, כן, הרגל מסוים, שמתנהל באופן יומיומי. והכלב מקבל את שלו, הוא חלק מהמנה היומית, בהתרגשות הזאת, מוציאים אותו, מחיילים איתו, הוא מתרגש, חוזר הביתה. מה בדרך כלל הבעלים חושבים שהכלב עושה בבית, שהם עוזבים את הבית, הולכים לעבוד, הילדים הולכים לבית הספר, עזבו את הכלב בבית. מה? האימור שלי, כרגע הכלב שלי ישן. האימור שלה. האמת, אני הייתי מאמר איתה. אפשר? וזה נכון, תסתכלו כמה, איזה חצרות ענקיות בנינו פה. חצרות, מה זה אדירות, והבעלים אומרים לי, תגיד כמה זמן הכלב בחוץ, אני אומר לו, בפנסיון, אז הוא יוצא מ-7 עד 12, אחר כך מ-3 עד 7, הוא בחצרות, חוזר לנוח, ישן בצה לבד. מה, זה מה שמוצאים כאן, שלא מוצאים אותו לטיול, ומה הכלב עושה פה לזעתכם שהוא נמצא כאן? אתם רוצים להסתכל? תסתכלו, יש שם עכשיו איזה 20 כלבים בחצרות, כל מה שבנינו להם, הם תופסים לי את המקום הקטן הזה והולכים כולם לישון. כלב חייב לישון. מחקרים הראו שאם כלב לא ישן 3 ימים הוא מת. אם הוא לא אוכל שבועיים עוד מסוגל לחיות. הוא חייב לישון. הוא ישן 16 שעות ביממה. הם חושבים שהוא מוציא אנרגיות. גם הרבה פעמים אני שומע לא מעט שכלבים מוציאים אנרגיות עם כלבים אחרים או בפארקים של כלבים. בעיניי זה לא הוצאת אנרגיה באמת, אלא זה מיומנות חברתית, זה כלבים שלומדים מיומנויות חברתיות, מיומנויות הישרדות. כל מה שקורה עם הכלב, אם תלכו באמת לגבי ההתנהגות הנורמלית של הכלב, שהיא דורשת למעשה שינוי והתאמה. כלב לימדו אותו, כשמגיעים הביתה, הרבה בעלים אומרים לי, הנה הכלב קופץ עליך בשמחה, והוא אוהב אותך, וככה הוא צריך לקבל. אנחנו לא קופצים אחד על השני ואנשים באוויר ועולים אחד על השני עם הידיים והרגליים, אבל הם לימדו אותו. הם לימדו אותו כי זה היה להם נעים בהתחלה, ואתם רואים כהתניה קלאסית, מותר להגיד, נכון? התניה קלאסית או התניה אופרנטית. בהתניה קלאסית הם מלמדים, וואו, הנה איזה כיף לעלות עליי. כלב טוב, מוצי, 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 מוצי. הכלב לומד, הגור הזה לומד, שדופקים בדלת, הזנב כבר מקשקש אחרי כמה וכמה פעמים שזה חוזר על עצמו. יש לי משהו נעים בחוץ בבית, והאדם הזה על שתיים הוא אדם מאוד נעים, והם מצפים למעשה שהכלב עכשיו שהוא רואה איזה ילד, לא, אל תקפוץ, מגיע טכנאי, לא, אל תנבח עליו, הוא בסדר, אבל מגיע גנב, אני רוצה שתראה אותו ככזה, ותנבח על הגנב. אז הם מצפים גם שהכלב יעשה איזושהי הבחנה מבדלת בין מי הגנב או דודה שושנה שמגיעה, שלא ראינו את 8 חודשים, סליחה שושנה, בבאר שבע, ומצפים שהם יכירו אותה כי קבעו איתה בטלפון. הנתינת אחריות והחוסר אחריות של הבעלים היא במרכז הבעיה, שהם נותנים לכלב להתנהל ולנהל אותם. רוב ההתנהגויות שאני רואה בבית בכלבים בעייתיים, ואני מדבר על כלבים בעייתיים, לא הנורמליים הבסדר, שהם כולם נורמליים אבל מתנהגים ביחס לזה שהבעלים אומרים שאין להם בעיה, אנחנו מגיעים לכלבים שבדרך כלל רובם הם כלבים רגשניים. בשנים האחרונות זה נוטה גם יותר לכלבים מורכבים בהתנהגות, כי הם מגיעים הרבה ממחסות. הגבולות שאני נותן לכלב הם אותם הגבולות, אם זה לכלב עצבני, מה שנקרא כלב עם התרגשות מוגזמת, או מה שנקרא התרגשות קיצונית, עם מערכת עצבית מאוד סבוכה, כלב שמגיב
באופן מהיר עם יצר הגנה פעיל, או כלב מעוקב. אם אנחנו ניתן לכלב איזושהי מסגרת, מהי המסגרת שאנחנו בעצם צריכים לתת לכלב בבית? ומה הסיבה שאני עובד בפנסיון, שאתם, אני יודע, הרבה המון מתנגדים לעבודה בפנסיון ואומרים אחד אחד. לעבוד אחד על אחד או לעבוד בעיר, יש כל כך הרבה סיבות, אי אפשר לדבר על כל הסיבות. לו היה גורם אחד של בעיה התנהגותית, אז היינו מטפלים בגורם האחד הזה והכל היה בסדר, בא על מקומו ושלום. אבל כשאנחנו מדברים או בוחנים בעיה התנהגותית, אנחנו חייבים להסתכל על כל כך הרבה אספקטים שמתנהלים בבית, הן מבחינת הכלב, הפרט, האופי של הכלב, אורך ההתנהגות של הכלב, גזע הכלב, נטיות הגנטיות של הכלב, האינדיבידואל, וגם בבית אנחנו חייבים לעשות אבחון מבחינת האינטראקציה. ואם תסתכלו ותשבו בבית ותצפו בכלב באופן כזה ש... איך הוא מתנהל בבית כשאתם מגיעים? כשאנחנו מגיעים לבית, למעשה, אפשר כוס מים? תודה. למעשה כשאנחנו מגיעים לבית, מה שקורה עכשיו לכלב זה התרגשות מסוימת. יש עכשיו איזושהי אווירה, מה שנקרא אווירה אחרת בבית. מישהו הגיע, יש מתחים שאנחנו רואים אותם מיד על הכלב. אני מסתכל על הכלב ב-20 שניות הראשונות, אני יודע מה קורה בבית, אני יודע מה מתנהל בבית. מהסיבה שכשאני יושב בבית ועושה אבחון, אז אנחנו יושבים איזה שעה וחצי, שעתיים, באמת לראות את כל האספקטים אשר גורמים לכלב להתנהג בצורה הזו, לא לכלב, לבעלים. ואני אומר לבעלים שאנחנו מתחילים, אומרים לי מתי מתחילים את הטיפול, אני אומר להם, התחלנו אותו עכשיו. ברגע שנכנסתי הביתה, התחלנו את הטיפול. הטיפול הוא בכם, וחינוך הלקוח הוא הדבר החשוב ביותר. ההסבר שאני מסביר לבעלים, ואני לא נכנס איתם למונחים, תודה, למונחים מקצועיים, מהסיבה שעוד פעם, תפיסה אפלייתית, הם לא מבינים את עולמו של הכלב, הם לא מבינים את מערכת החושים של הכלב, מערכת קליטת החושים של הכלב, איך הוא רואה את העולם. כשהם צועקים לכלב, די, שקט, הוא נובח פה עכשיו במרפסת בחלון, אז אני אומר, למה אתה אומר לו שקט? הוא אומר לי, אין כלום, אתה רואה, אין שום דבר. הוא חושב שהוא שומע כמו הכלב, הוא לא מבין איזה מפולת צלילים יש לכלב. פעם אחת הייתה בעיית התנהגות לכלב שהיה נובח בשעה מסוימת, מפסיק בשעה מסוימת מחרדה, זה היה בארצות הברית. מצאנו שתי רחובות משם, מכונת דפוס שפועלת באיזשהו בית דפוס שמשדרת איזשהו תדר שמאוד מאוד הפריע לכלב. ככה מצאו את זה שם. אני לא הייתי במציאה הזאת, אבל הייתי בבית הזה כשהסבירו לי מה היה שם. אז זו אפשרות שאנשים לא מבינים אותה. אנשים לא מבינים שאם אני עושה לכלב תנועה כזאת, אם פעם הוא חטף עם התנועה הזאת עם הקו והיה בסופה כאב, אז הוא יכול לזהות את אותו, את אותה התנועה כאותו גירוי שהיה בעבר, זה נקרא החשה, והחשה הזו גורמת לכלב לנשוך. אבל מה פתאום, הוא נשך אותי פעם ראשונה, והוא נמצא אבל על הספה, וזה בסדר, נכון שיהיה על הספה, לי אין בעיה שכלב יהיה על הספה. כשאתם באים לבית, אני רואה את הכלב עולה, אני יושב סתם, מדבר עם האנשים, אז פתאום הכלב מתחיל לפעול. וכמו שהיה קורה לבת שלי בגיל 3, אותו הדבר. הבת שלי בגיל 3, היא תמיד ידעה להפעיל את עצמה, וזה מכת בכורות, כי ידענו להתעסק איתה בהמון תשומת לב, והעברנו לה והפעלנו אותה, וכשהיו מגיעים אורחים הביתה, זה היה סיוט, היינו רצינו לשים אותה במקפיא. והיא לא נתנה לנו בשום פנים באופן לדבר, היא לקחה את כל תשומת הלב. ופה הכלבים הבעייתיים שמובילים בבית, ומה זה אומר מובילים? כל הכלבים שמובילים בעיניי הם כלבים שיוזמים התנהגות ומקבלים חיזוק עליה. חיזוק סמוי, לא סמוי, אתם יכולים לראות את זה מבחינת כשאתם יושבים שם ורואים את הבעלים, את התגובה שלהם ומה מחזק את אותה ההתנהגות של הכלב. שלמעשה ההתנהגויות של הכלב הן סך הכל נורמליות, מה שלימדו אותו, השיתוף פעולה הזה, שהוא משתף פעולה עם הבעלים ולהיות איתם במשפחה, הוא אבל מתחיל להנהיג אותם ולא הם מנהיגים אותו, הוא מציב להם גבולות. תמיד יש מישהו שמאלפים אותו בבית, מישהו מתעלף, או הכלב מאלף אותם או הם מאלפים את הכלב. אין דבר כזה שיש פוס רגע הפסקה, אני לא למדתי מזה כלום, מה שקרה עכשיו באיזו קונוטציה או סיטואציה מסוימת עם הכלב.
אחד הבעיות העיקריות, ובגלל זה אני משייך את זה, כשאנחנו, אני מרצה